תת-אלוף קופרווסר איתנו? לא, נפל לנו בקו. כן, הוא נפל. אז אם לחזור על הדברים, ככה להדגיש אותם, את מה שהוא אמר, ככה לצמצם אותם לכותרת, אין ספק שחיזבאללה מרוויח מההסכם במובן של חיזוק מעמדו, כמי שמצטייר, כמי שנלחם למען, איים למען, ומהצד השני קיבלנו שקט בכלל האיומים האלה. אף אחד לא אומר שחיזבאללה הפסיד. כולם אומרים, אין אחד, שחיזבאללה ניצח. מי אומר שניצחון ענק, מי שאומר ניצחון גדול, מי שאומר ניצחון. אבל כולם אומרים שהוא ניצח. כן. אז אם הוא ניצח, אז אנחנו הפסדנו. אז מה זה השקט הזה של, של בני גנץ? מה זה, אז, מה זה? אז אני אומר לך מה שאמר לי אתמול גורם ביטחוני, שלא הלך עם הקו. היו דיבורים אגב, כל מערכת הביטחון בעד, ממש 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 לא נכון. דיווחתי על זה בחיים, מה שנקרא. מה לא נכון? בעד ההסכם, שכל מערכת הביטחון מתייצבת מאחורי הסכם. ממש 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 לא נכון. אני מדבר על צהל. היה ויכוח קשה בתוך מערכת הביטחון, בכיר ביטחוני, אמר לי, אני לא אגיד אם זה מצהל או לא, אמר לי את הדבר הבא, הפירוש של, של מה שקרה, הוא שחיזבאללה איים, אנחנו גם עיכבנו את ההפקה מקריש, גם לחצנו לקיום ההסכם שבו ויתרנו על כל הדרישות הכלכליות, ובסופו של דבר האיום של חיזבאללה הוסר בזכות זה, כלומר, זה עובד, חיזבאללה ימשיך לאיים, ובסוף גם השקט הזה, חיזבאללה ימצא לו סיפור אחר, או איזושהי עילה אחרת לבוא לאיים שוב. אז מה עשינו בזה? תת-אלוף קופרווסר, שמעת את הדברים, תודה שחזרת אלינו, שמעת את הדברים שאמר דני כרגע? הוא לא עונה. הוא לא עונה. לא, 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 יש לנו כנראה איזה תקלה בעניין הזה. אז בעצם אתה אומר, הפרוטקשן עבד. ההוא בשכונה איים, ונתנו לו את הכסף, הוא יבוא עוד פעם. אף פעם אלה לא הולכים. אף פעם המאיימים לא הולכים. כן, טוב, יש עתירה של עמותת לוי נגד ההסכם, והחלטה המיידית של השופט מינץ מבית המשפט העליון. המשיבים, כלומר, שר החוץ, ממשלת ישראל, ועדת הקבינט, ישיבו תשובה מקדמית לעתירה עד ל-27 באוקטובר, שזהו, זה עוד שלושה עד 27 שבוע. לאוקטובר, כן, זאת אומרת, שלושה וחצי שבוע. רק רגע, בוא נחשוב רגע, אז עד אז, עד אז אי אפשר לקבל החלטה בעניין. אולי הוא מעריך שלא תהיה החלטה בעניין, לך אז תדע. אז 4 ימים לבחירות. הוא אומר, אין מקום למתן צו ביניים, אז כן, זה ממש 4 ימים לבחירות. מעניין. כאמור, העתירה של עמותת לוי. טוב. שלום לחבר הכנסת המיועד ליכוד בועז ביסמוט. שלום, שלום יעקב. גם דני זקן איתנו פה, והוא החשוב. היי דני, היי דני. סדר החשיבות פה משתנה מאייטם לאייטם. תגיד, בכובעך הקודם, בועז, בכובעך הקודם, כעיתונאי סקרן, מה הכי מסקרן אותך בהסכם הזה שכולו ידוע ושום דבר לא ידוע? אז פה דווקא לא כעיתונאי סקרן, אלא כאזרח ישראלי. כפרנקופיל, מה? לא, לא, דווקא כפרנקופיל הרבה יותר קל לי, דווקא אני אפתיע אתכם. כפרנקופיל הרבה יותר קל לי לדעת מה קורה בסיפור הלבנוני, כי אז אני נכנס לאתרים הלבנונים, בצרפתית, כמובן, אתם יודעים את ההשפעה הצרפתית לבנון. אז אני נכנס למשל ללוריון דו ז'ור, זה לאתר שלהם, בשפה הצרפתית. נגיד, תחזור עוד פעם לוריון דו ז'ור. לוריון דו ז'ור, שזה לוריון דו דיבון. ואז יש לי שם הרבה יותר חומר ממה שמר חיים או מר כהן או מר לוי יודעים קצת על ההסכם הזה. שתף את מר חיים ואת מר כהן ואת מר לוי במידע שבידך. אז קודם כל במידע הזה אנחנו רואים שבאמת יש פה גורמים בינלאומיים, למשל כאשר מישל האון רוצה להתייעץ, אז הוא מתייעץ היטב עם השגרירה הצרפתית שם, לא רק עם האמריקנים, וגם כן המנהלת מזד, מחלקת מזד במשרד החוץ הצרפתי, גם כן בסוד העניינים. האם זה הידידות בין מקרון ללפיד, שם שמשחקת גם תפקיד אין לי מושג. מה שאני כן יודע, זה שההסכם הזה, ההסכם הזה, בבית הסכם מביש, הדבר החמור בהסכם הזה מבחינתי, זה שאת גם כן, מעבר לעובדה שאתה באמת מוותר, מוותר על כסף שהוא לא שלך, שהוא מר חיים ומר כהן ומר לוי, מעבר לעובדה שאתה נכנע שם, זה הסימבול, זה הסמליות בדבר הזה. ואני רוצה להזכיר לכם את אותה נסיגה, אתם זוכרים את אותה נסיגה, אף אחד לא מדבר על זה, ואותה נסיגה, מתי זה? בשנת 2000, ברק, לבנון. 2000, כן, יולי 2000. בשנת 2000, וכאשר אתם זוכרים את צדל, את השותפים שלנו שם, על הגדרות, מתחננים שנעזור להם. וזה ישיר, זה במשך שנים רבות. אני נסעתי הרבה בעולם הערבי, יש לי מה לעשות, גם הייתי שגריר במדינה ערבית, ואני... מאוריטניה. וזה לא, אבל זה משיר, אתה יודע, זה משיר, הכבוד, זה משיר טעם רע מאוד. ופה מה המשותף? שפה שוב, פה אתה רואה את ישראל נכנעת. עכשיו, לפיד המדינה הגדול. אני אגיד במילה אחת, מילה אחת, אני אגיד, אני שמעתי גורם ערבי שאמר, אפגניסטן? כאילו ביחס לנסיגה האמריקאית, כאילו משהו שהזכיר לו. אני אגיד לך יותר מזה,
אני אגיד לך יותר מזה, אני אתן עכשיו טיפ, אני אתן טיפ לראש ממשלת המעבר. קודם כל שבאמת העניין הזה שאתה עושה את זה, מה בוער, באמת את חודש יש בחירות בישראל, מה בוער, 10 שנים של מגעים. אבל כאשר אני קורא את הציוד של פרידמן, שאומר, הוא עצמו, לא אני, השגריר האמריקני לשעבר, שמרגיש תסכול רב, כי במשך שנים אנחנו הדיינו עם הלבנונים, ומה הסיפור היה, כמה ניתן, 55-50 לישראל, 45-60 יקבלו, 55-60 יקבלו הלבנונים, זאת אומרת, היה שם איזה מסע ומתן, ובסוף ישראל מקבלת 0. אבל אני נותן פה איזה טיפ, טיפ למדינאי, הרי יאיר לפיד עכשיו, רוצה להסתר בבחירות הקרובות, כמדינאי, אז טיפ למדינאי, הנה לראש הממשלה הבא, אם זה בקרב וחז ושלום, זה לא נתניהו. בוא, אתה תהיה הכי גדול בעולם, גם תקבל פרס נובל לשלום. תוותר על ירושלים, תוותר על חיפה ירושלים, תוותר על יהודה ושומרון, תוותר על, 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 על רצועת עזה. בוא גם תוותר, תחליט שגם הפלסטינה הקרובה גם לא תהיה מפורזת. והנה, אתה ענק, פתרת את הבעיה הפלסטינית ב5 דקות. רוצה לומר בסיפור הזה, כמה קל להיות מדינאי שאתה פשוט מוותר. וזה פשוט מה שעשה בסיפור הזה, יאיר לפיד, חוסר אחריות. אבל תראה, את אין גבול הציניות בסיפור הזה. בסוף הוא גם יציג את עצמו כאותו אחד שבזכותו מסיקים את הגז, ורק להזכיר לכם שזה אותו אדם שהביא את יובל שטיין בזמנו, נקרא אחרי ראש הממשלה הזה, נתניהו, עד בגץ סביב סיפור מתווה הגז. אתם זוכרים את זה כמובן. אין גבול מה זה עד בגץ? הוא לא רצה להוציא את הגז מהאדמה. ברור, מתווה הגז, הרי לא קיבלו אותו ולא רצו. אבל היום כמובן הוא זה שהשיג את ההסכם, הוא זה כמובן שבזכותו יהיה כסף מהגז. תגיד, בין השורות, בועז ביסמוט, בין השורות אתה, הרי בסוף העסקה היא עסקה של מיליארדי דולרים, עשרות מיליארדי דולרים. כן. וברור ש... איך אומרים, הפירורים שם הם פירורים גדולים מאוד. בין השורות אתה גם למד על הצד הכלכלי של העסקה הזו, מעבר לעוצמה שפתאום תיתן וחופש כלכלי ואנרגטי ללבנון? אז אני מאוד שמח, שלמרות שאתה המשני בתוכנית, שאלת שאלה מצוינת. ולמה אני אומר את זה? כי זה אני חיפשתי שם, אבל אני יותר גבוה על הכיסא שלי, אוקיי. תעלה בשם. וקראתי פעם ועוד פעם ועוד פעם, כדי לראות שם אם יש איזה, אתה יודע, כתוב אולי ברמז, את הסיפור הזה שמספרים לנו שהלבנון הרי אנחנו נקבל מהם, אתה זוכר, נקבל מהם, לא יודע, תקרא לזה תמלוגים, תקרא לזה פירורים, תקרא לזה חלק, נתח, תקרא לזה מה שאתה רוצה. פיצויים, תקרא לזה פיצויים, לא כתוב, לא מופיע, ובאתר הזה, ואפשר להיכנס אחריי, יש לפחות, זה 4 כתבות הפותחות של האתר, הן סביב הנושא הזה, כי בחינת הלבנונים, אין ספק שזה הישג גדול מאוד, מה לעשות, רק חבל שזה על חשבוננו. קח אותנו לנסראללה, תוך כדי שאתה קורא את העיתונות הצרפתית לבנונית. נסראללה, איך הוא מצטייר שם? זאת אומרת, הוא המושיע הלבנוני בעניין הזה? זאת אומרת, האויב שלנו הופך להיות האהוב העם על חשבוננו? תראה, אז לבנון כולם יודעים את החלוקה שם בין הקהילות. הרי יושב ראש פרלמנט, דווקא התחלתי איתו, נביא ברי זה אותו אחד, אותו נביא ברי כבר שנים ארוכות. ויש לנו כמובן, יש לנו את השיא, ויש לנו כמובן את הנשיא העון, הנוצרי, ויש לנו את ראש הממשלה היוצא. השני דברים שם אתה קורא בין השורות, הדבר הראשון שאתה רואה זה באמת שהעון רוצה להגיע להסכם הזה, כמובן לפני שהוא מסיים, רוצה לומר, ב-30 באוקטובר זו התקווה שלהם. שים לב, יום או יומיים לפני הבחירות אצלנו בישראל, כמובן ש... מה זה חשוב, יש בחירות בישראל ב-1 בנובמבר, לא צריך לחכות לבחירות בישראל, צריך להזדרז לפני שיתחלף נשיא בלבנון. הרי אין גבול לציניות בסיפור הזה, זה פשוט, אם זה לא היה מרגיז, זה היה מצחיק. ודבר נוסף, לגבי חיזבאללה עצמו, אז יש כמובן גישה, יש שם בבאבדה, כל השמות האלה של העבר חוזרים, גישה של הטרויקה הזו שאמרתי, יושב ראש פרלמנט, נשיא, ראש ממשלה, נסראללה, הוא לא יהיה פיזית שם, אבל בכל המקום, בכל הכתבות בעניין הזה, רוחו של נסראללה עומדת איתן. חברים שלי בלוס אנג'לס שולחים לי קטעים על דרוזים לבנונים בלוס אנג'לס שצוחקים על ישראל, על ההסכם, הם קוראים לו סייד חסן, זה הנסראללה בשפה היא, אבל תראה, אני מודה שבאדיבות די דיפלומטית, חמקת מהשאלה הכלכלית והלכת אל העניין של לבנון, ואני שואל, בעוצמות כאלה של כסף, האם גם, איך אומרים, בצרפת יש מי לשמוח שם וכמה מיליארדרים נולדו? אני לא יודע, אני רק יודע שמדברים הרבה על האסדה ועל החברה היוונית שתהיה שם, אז יש את החברה הצרפתית, כמובן טוטל, איזו שתפסיק, הרי איזו מאחורי כל הגז הלבנוני, הטוטל כמובן הצרפתית, מוזכרת שם. זה נציג שלה בישראל רשום, או שיש לה נציג? מי עורכי הדין שמייצגים אותה בפריז, בארץ? אני קודם כל... לא יכול להיות שאין. קודם כל אני מודה לשניכם, שחזרתם אותי לתפקיד של פעם, זה מאוד כיף, באמת היו לי קצת געגועים, אבל אני אגיד דבר כזה, כמובן מדברים הרבה על טוטל,
מדברים הרבה על המעורבות הצרפתית שקצת מגנה, כמובן מדברים על ההצעה של השליח האמריקני, מדברים כמובן ברחבה על המחלוקת שזה יוצר אצלנו, כמובן בישראל, בין לפיד לבין נתניהו, מדברים על הבהילות הלבנונית לגמור את זה לפני ה-30, כאשר כמובן אז מישל האון, אותו מישל האון של פעם, אתם זוכרים, אז לפני עשרות שנים מפנה את הדירה, אבל אין ספק שזה הכותרות הגדולות בלבנון. בוא ניקח אותך לכותרת הראשית שהעורכת הלבנוני של אל-אחבר, שזה מזוהה עם חיזבאללה, במאמר מערכת הבוקר שלו אומר, מי שאומר שאין ערבות לכך שהממשלה החדשה בישראל תהיה מחויבת להסכם הימי, לא מכיר את הכוח של חיזבאללה, והחיזבאללה יש את הכוח לגרום לאחרים להיות מחויבים. אז הנה בוא נוסיף, אני אוסיף לך את זה, הפרסום שלנו גם כן ממקורות לבנונים ואמריקאים, לבנון דורשת, אחת הדרישות שהיא תעלה בתגובה, זה ערבות אמריקאית ובינלאומית למימוש ההסכם, לא יודע איך זה יכול לקרות, איך זה יכול להתממש. הם מדברים על זה ברחבה, נכון. כן, אז ועוד הערה אחת, הולכים ומתגברים הסיכויים שזה יידחה עד לאחר הבחירות, איך אנחנו יודעים? יש עימות ויכוח בין שר המשפטים סער לראש הממשלה לפיד, כי סער בעד הנחת ההסכם בכנסת, הוא מבין, המערכת המשפטית מבינה שיכולה פה משחקים. איך קוראים לחברה הצרפתית? טוטל. אז אני יכול לתת כותרת, לפיד מכר אותנו טוטל, גן סיים אותנו טוטל. בוא נשים סטיקר. ואם נניח כזה, היינו צריכים כותרת קצרה יותר וסוגרים את העמוד, זה בחמישה לחצות לזרות העיתון, אז יש כותרת אדירה, טוטלוס. טוטלוס. גמר חתימה טובה, בועז ביסמוט. תודה רבה. תודה שהחזרתם אותי לעבר. בכיף רב, נמשיך גם. תמשיך לקרוא בצרפתית. איך אמרת את השמות האלה? אני מת על צרפתית. איזה, לוריון ג'וז'ור. תמיד כאן. תודה רבה, אנחנו יוצאים. תודה, חתימה טובה. חתימה טובה, אנחנו יוצאים להפסקה, מיד נחזור. דיווח התנועה, בחסות. הלוואה לרכב עד 300,000 שקלים במימון ישיר.